ולוגמס, אין לי מושג איזה יום. אין לי מושג, אני איבדתי ספירה לגמרי. אנחנו עכשיו כאן הולכים לטפל בציפורן החודרנית שלי ששוב יצאה, ואני מקווה מאוד שזהו, שאריה אמרה לי בבוקר אני מרגישה טוב היום, אז זהו, אני מקווה שהיא תישאר בגן היום. הקול שלי עדיין לא משהו, אז היום אני אלך לרופא שיניים לראות אם אולי במקרה זה קשור לרופא שיניים, כאילו דלקת בשן, למרות שלא כואב לי בשן. זהו, היום ננסה לתקן את המצלמה. אני צריכה לקנות חצובה חדשה לאוטו גם. קיצור, מלא סידורים היום, שמתחיל עם קפה וטיפול בציפורן חדרנית. טוב, אז אחרי שטיפלו בציפורניים שלי, אז אנחנו כבר היינו בבאזל, אז נכנסנו לחנות שאני מאוד אוהבת, נועמי, בחורה מהממת שמביאה דברים מפריז מושלמים בבאזל. אם אתם מגיעים לכאן, תגידו שאני שלחתי אתכם. תקשיבו, הרבה דברים שאני לובשת זה מכאן, דברים מהממים, מושלמים, ויש לה גם חנות, יש לה שתי חנויות כאן, אחת זה מידות עד 42-44, ומעבר לכביש יש לה עד מידה 50 ומשהו, היא אמרה. Not oversized. I mean oversized. No, big, plus size. An oversize. It's oversize. It's not the same thing. It's, I mean oversize. No, oversize זה משהו, זה פריט שהוא oversize. Exactly. מידות זה plus size. I know that. למה את מתערבת בבלוג? בקיצור, מעבר לכביש יש לה מידות גדולות עד 50 ומשהו, דברים מהממים או הורסים, אשלי ממליצה בחום. עכשיו, אנחנו באנו לאוטו, רגע, וובה. באנו לאוטו לשים את הדברים ונזיז את האוטו ונקווה שיהיה חנייה בירמיהו, כי אנחנו ממשיכים, כן, אנחנו ממשיכים לחנות צילום. חייבת פתרון למה שקורה כאן. אוקיי, אתם לא תאמינו, אני קניתי שוב את המצלמה הזו. אני חושבת שזאת המצלמה הרביעית שאני קונה אותו דגם, פשוט עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי המצלמות האלה הן נהדרות לבלוגים, אבל הן פשוט לא מחזיקות מעמד הרבה זמן. זה יקר העסק הזה, 2,000 שקל מצלמה, תעשו אתם את החישוב, כבר המצלמה הרביעית או חמישית שאני קונה כזו, בלי קשר לכל שאר המצלמות, שלא תגידו שאני לא משקיעה. אנחנו עכשיו בקניון, באנו לאכול ארוחת צהריים, אני לקחתי את הטאקי טונה, אמא שלי סלט, זה נראה ממש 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 טעים. בקיצור, לא קשה לאכול בלי פחמימות ובלי סוכר, להגיד לכם את האמת. אז אני בבית עכשיו, אחרי שהיינו בחוגים, היינו בבלט. יש לי כאן את השקיות מפלמינגו. הבנות יודעות שקניתי להם דברים, אבל אני חושבת שהם פשוט יעופו על זה. אז בואו נראה להם מה הבאתי להם. בינתיים הרגע פרסמתי גם את הסרטון בערוץ הראשי שלי עם הדעה שלי על הפלטה של טאטי, מטאטי ביוטי. אז כנסו לערוץ הראשי, חפשו את הסרטון הזה. בואו נלך להביא את זה לבנות. Oh my god, יש כאן דברים הורסים ברמות. Give me the פרוות. הרותי. Thank you. No, try again. Flamingo. Flamingo. עידן, אתה חייב לראות איזה דברים היסטריים הבאתי לה. רגע, אני אראה לכם את כל האוטפיט. אז יש פה שתי סמלות. סמלות. מה סמלות? סמלות זה כמו שאת אומרת סמלות, אבל זה אומרים סמלות. אז סמלה. תפתחו כל אחת את הסמלה שלכן. איזה כיף זה בנות. וואו. את אוהבת? לא.
אני יש הצלחה מדהים. כל פעם שאני מביאה לבנות בגדים מפלמינגו, הם תמיד תמיד אוהבות, תמיד, אין, הצלחה. פלמינגו זה הכי יפה בעולם. וואו, פלמינגו זה הכי יפה בעולם. לגמרי, יש לנו את הדברים הכי יפים בעולם לילדים. יש לי אפילו מכנסיים קצרים עם טבעות של מפלמינגו. נכון, מכנסיים קצרים עם טבעות, יש לך מלא דברים מפלמינגו, אנחנו מאוד אוהבים. סיימנו לאכול עם כל הילדים, כל הבלגן. הכנתי לעצמי בקבוקים ללילה, כל לילה לפני שאני הולכת לישון. אני מכינה לעצמי כזה. עם בקבוקים כדי שאני לא אצטרך לרדת למטה, להקל על עצמי כמה שאפשר. אם אתם רואים כמה נקי המטבח שלנו עכשיו, לפני רגע הוא ממש לא היה נראה ככה. עידן עכשיו עושה לליה אמבטיה, תכף נעשה לאריה אמבטיה. היא יושבת שם ומדברת ואני לא יודעת מה היא אומרת. אני יודעת שהשבוע נכון. אני יודעת שהשבוע כאילו הוולוגים היו קצת מבאסים, זה שילוב של הרבה דברים, אני לא יודעת אם הצלחתם להבין את זה, אבל גם אני לא הרגשתי טוב. גם אריה הייתה בבית חולה, אז היא לא הייתה בגן. גם אני אחרי לידה, גם אני מרגישה שהחיים שלי פשוט כאילו וואלה, תפוח אדמה. אכלתי תפוח אדמה. כל הכבוד. כמו שאתם שמים לב, מאוד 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 קשה ולוגמס, אני משתדלת, אני ממש מנסה. השנה, כמו שאתם תשימו לב, ולוגמס הולך להיות פשוט קשה. אז אני מצטערת מראש, אנחנו, we're gonna get through it, ומתישהו החיים שלי יחזרו לעצמם. ארבעה קטנים בבית זה ממש לא פשוט, אבל אני מנסה להוכיח לכם שזה אפשרי. אולי עם שינויים קטנים בלוז. אז לילה טוב, אנחנו ניפגש מחר אני מקווה, וצ'או פור נאו.